בעשרת ימי תשובה נפתחים שערים מיוחדים של רחמים וחסדים לכל נשמות ישראל. איך אנחנו זוכים להיכלל בהנהגה של הרחמים והחסדים? כל יום מעשרת ימי תשובה מיועד לעשות תשובה. לעשות תשובה על איזה מידה, לקחת איזה מידה לא טובה, דפוס התנהגות לא טוב שיש לנו, הרגלים לא טובים שיש לנו. העבודה שלנו בעשרת ימי תשובה זה התבוננות, להתבונן בעצמנו, להכיר בעצמנו את הלא טוב שיש בתוכנו, ולכל אדם יש לא טוב. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד במתנה טובה, מידות לא טובות, תאוות, בלבולים בעולם הזה. עבודתנו זה להכיר את זה, ללמוד להכיר את עצמנו, בעשרת ימי תשובה לבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא תרחם עליי, תעזור לי לתקן את הדבר הזה, לצאת מההרגלים הלא טובים שלי. הרחמים והחסדים של עשרת ימי תשובה זה שאם אנחנו עושים תשובה ומבקשים מהקדוש ברוך הוא, תשובתנו מתקבלת ואנחנו נכללים בהנהגה של רחמים וחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.